בכבוד. טוב, בעזרת השם דבר, נדבר על הפרשת השבוע, חיי שרה. למה בעלונים היה, כל העלונים היו מתקרים? שואלים? הקדיש. או. כל העלונים כמו על הקדיש. יפה מאוד, הנה, הוא שואל שאלה טובה. אז קודם כל ככה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. המדרש אומר, למה כתוב ויהיו חיי שרה? הרי הפרשה מדברת על מיתת שרה. אז הפרשה צריכים לכתוב, אלו השנים כמה חייתה שרה, זאת אומרת שבתם עוד שרה בגיל 127. וכתוב, ויהיו חיי שרה. הנקודה הזאת באמת, המפרשים עומדים על זה. והם אומרים, יש הבדל בין את אומר מיתה לבין את אומר חיים. אברהם אבינו כתוב עליו, ואברהם זקן בא בימים. שואלים, מה זה בא בימים? תגיד, הוא מת בגיל 175, בא בימים, מה זה בא בימים? אלא אומרים חז"ל, אברהם אבינו הביא את כל הימים של כל 175 שנה איתו למעלה לגן עדן. זאת אומרת שכל 175 שנים היו מנוצלים לתורה ולמצוות, לחסדים, למעשים טובים, דבר שאי אפשר להבין. איך אפשר ש-175 שנה מנוצלים כולם לתורה, כולם לחסד, כולם למצוות? מה, לא מבין, מה, הבן אדם לא יושן? הבן אדם לא אוכל? הבן אדם לא הולך לשירותים? אז מה אתה אומר לי, כל 175, דקה, דקה, כל 175 כולם מנוצלים לתורה, למצוות, למעשים טובים? איך אפשר? השאלה הזאת שואלים המפרשים, אבל התירוץ, תירוץ חזק מאוד. שימו לב, זה תירוץ מאוד מאוד יסודי. כל אדם הולך לעבודה. כל אדם עובד, כל אדם יושן, כל אדם אוכל. אז איך אפשר שכל החיים יהיו מנוצלים, וכולם, לכל החיים אתה קורא להם מצוות. לשינה אתה קורא מצוות, לעבודה אתה קורא מצוות. איך אפשר? התשובה היא שאם האדם בדעתו חושב במחשבה, שאני עכשיו הולך ואני אוכל כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם, להתפלל, ושיהיה לי כוח אחר כך ללכת לשיעור תורה. בלילה שיש איזה שיעור תורה אני צריך ללכת, אני צריך לקום בתפילה למוקדם לבוקר בנץ, אני צריך שיהיה לי כוח. אז אני אוכל כדי שיהיה לי כוח. כל האכילות האלה שהוא אוכל הם נקראים מצווה. הוא אכל חצי שעה, הכל זה מצוות, מצווה. אותו דבר אדם שעובד, הוא הולך לעבודה והוא חושב כל המטרה של העבודה כדי להביא פרנסה לבית. אם לא, לא יהיה משכנתה. ולא נוכל אחר כך לגור בבית, ואחר כך יזרקו אותו, והוא יצטרך ללכת לרחוב. עכשיו הילדים שלו, הנכדים, המשפחה, רוצים פרנסה, רוצים לאכול, אז הוא הולך לעבודה כדי להביא פרנסה, כמו שכתוב, בשעת אפיך תאכל לחם. הוא מקיים מצווה בכל השמונה שעות, והתשע שעות והעשר שעות שהוא עובד, הם כולם נקראים מצווה. עכשיו בן אדם, יש לו חנות. מוכר חלב, לחם, מוצרים, מוכר גלידות, ארטיקים, מוכר כל מיני מוצרים. עכשיו מה תגיד לי? שהכל זה מצווה, אבל הוא מקבל כסף. הוא מקבל משכורת, הוא מקבל פרנסה, אז מה אתה אומר לי? שכל השעות שלו זה כל זה מצווה? אבל הוא מרוויח, הוא אומר נכון. משהו מקבל משכורת ומשהו מרוויח כסף, זה לא גורע. הקדוש ברוך הוא יש לו מספיק לשלם לכולם. לכל אחד ואחד כמה שהוא משקיע וכמה שהוא נותן מעצמו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר מושלם. רק רגע, צריך להבין, אבל הוא מוכר חלב. מה אתה אומר לי? הוא מוכר חלב, מקבל עכשיו מצווה. למה הוא מכר חלב? שכן בועז רוצה לשתות חלב בבוקר, נס קפה. הוא לא יכול לבלי נס קפה, הוא לא יכול. עכשיו, מי מוכר לו את החלב? יורם, בעל החנות, מוכר את החלב. יורם מקבל מצווה שהוא מכר חלב, והנה עכשיו בועז שתה נס קפה, יוסי שתה נס קפה, וכן רובן, כולם. אתה שותה נס קפה. בסדר. אז כולם עכשיו, איך הוא מקבל מצווה? אבל הוא מקבל כסף, חלב עולה 6 שקל. הוא אומר נכון, אבל אם המחשבה של יורם, שאני עושה חסד ונותן לו עכשיו לשתות חלב, הוא הופך להיות בעל חסד, הוא עושה גמח, הוא עושה גמילות חסדים.
מה זה, אבל הוא מקבל כסף, זה לא קשור, הכסף לחסד זה לא קשור. הקדוש ברוך הוא משלם על המחשבה שרצית לעשות חסד. אבל אם הבן אדם, אין לו במחשבה לעשות חסד, לא אכפת לי מחסד, לא אכפת לי שישתה, לא ישתה, שישפוך את כל החלום. אני מקבל כסף, העיקר אצלי זה הכסף, כמה נכנס לי בחודש, כמה נכנס לי סוף חודש, לא מעניין אותו מהמצוות. הבן אדם הזה הוא מסכן. הוא עובד 8 שעות, אבל לא מקבל שום מצווה של חסד. למה? במחשבה נכנס לו שהוא המטרה שלו זה רק בשביל כסף. מה הדוגמה לזה? לפעמים בא בן אדם מסכן. דוגמה? בן אדם בא מסכן שאין לו כסף. יורם, אתה יכול לעזור לנו המשפחה וזה? כך, קחו, עד השלמו. אתם באמת נזקקים, יאללה. אתה רואה שהמטרה של המחירה של אותו חנות זה לא רק כסף מעניין אותו וזהו. אתה רואה לפעמים, בן אדם נותן לפעמים לאנשים שנזקוקים, אז מה אתה רואה מכאן? אתה מגלה שהוא בעל חסד. גם כשהוא מקבל כסף, זה נקרא גם כן חסד. למה כל כולו זה שיהיה להם, שיכלו. הוא צריך להתפרנס, אבל זה לא קשור שהוא לא יקבל מצוות על כל המחשבה הטובה של החסד. זה כתוב אצל אברהם אבינו. ואברהם זקן בא בימים. הוא הביא את כל ה-175 שנה איתו למעלה. רגע, אבל 175 שנה יש שם אכילה, ויש שם זמן של עבודה, ויש זמן של שירותים, ויש זמן שהוא הלך לישון. גם הוא מקבל מצווה. אדם הלך לישון 8 שעות, הוא מקבל מצווה, 8 שעות הוא מקבל מצוות. למה? הוא ישן כדי שיהיה לו כוח לקום לתפילה בבוקר. תראה מה זה מחשבה. אם הוא יושן רק בשביל, עזוב אותי, תן לי לישון, לא יודע, מתי שאני אקום, יקום, לא אכפת לי, יודע, תפילה, לא תפילה, אני העיקר יושן עכשיו. המסכן הבן אדם, 8 שעות יושן, יפסיד, יפסיד את כל ה-8 שעות. אבל אם במחשבה הוא חשב לקיים מצווה, כדי שיהיה לי כוח בבוקר לקום לתפילה, הוא מקבל את כל ה-8 שעות מצווה. זה אברהם אביו. עכשיו, בוא נראה על שרה ממנו. כתוב, ויהיו חיי שרה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנה, מה זה ויהיו? היא עשתה את החיים שלה, כמו שאומר אור החיים הקדוש, הוויה אחת של רצון, של עשייה, לא של נרדמה ומעלה בתפקיד. את כל ההוויות של כל רגע ורגע בכל החיים שלה, היא עשתה שיהיו החיים שלה חיים. יש אדם, החיים שלו הם מתים. אתה מדבר איתו, כן, כך טוב, שאנו, לא, עזוב, אני לחסק, על הפנים, עזוב, עזוב, די חלה, אל תדבר איתי, לא, אין לי ראש בשבילך, ואין לי כלום, הראש שלי תפוס, לא רוצה לדבר איתך, לא, אבל אדם כמו מת, אתה מבין? הוא לא מחייך, לא, רוצה למות, מה? הוא אומר, חיי שרה, הוא אומר, עם כל הכאב, עם כל האיסורים, 90 שנה מחכה לילד, ואין לה ילד, אין לה ילדים. הצדיקה הגדולה בכל העולם, ואין לה ילדים. מי שאחרת, בנו של העולם, אני עושה הכל, אני מתפללת, אני מאמינה, אני דתייה, חרדיה, למה אתה לא נותן לי ילדים? זאת הערבייה הזאת, אגר, כל הערבים באו ממנה, נתת לילדים צ'יק צ'ק, ואני, כלום. לא מתלוננת, מקבלת הכל באהבה, ויהיו, כל החיים עשתה אותם הוויה אחת, שמחה אחת, אפילו שקשה. למה? היא לא הסתכלה קשה, היא הסתכלה על רצון השם. הרבה אנשים רוצים לעבור את החיים בקלות, קורונה, את כל מה שעוברי עליהם, כל מה שבן אדם עכשיו גרוש, בן אדם עכשיו יש לו בלגן, יש לו זה, אתה רוצה לעבור את כל החיים בקלות? תעשה רק רצון השם, זה רצון השם. אם אתה הולך עם אמונה תמימה שככה השם רוצה, וזה הכי טוב בשבילי, אז תדע לך שאתה עכשיו חי. אבל אם אתה הולך עם ראש על הפנים, לא הולך לי, כמה אני מת כבר, אללה, אני משתגע, תהילים גמרתי פעמיים, ואין כלום, מה כוחר, הלכתי לכל הקברות, לכל הלכתי, לא יודע לאיפה הלכתי לרבנים, אבל אדם, כל הזמן בתלונות, תדע לך שכל הזמן תראה אותו מתלונן, ואף פעם לא טוב לו. למה הוא לא מסתכל על הטוב, הוא לא מסתכל כמה השם הוא טוב, הוא לא נותן תודה על מה שיש לו באמת. הוא מסתכל רק מה רע לו, ורק מה לא טוב לו, ורק מה לא הולך לו, ורק מה... אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תמשיך מתלונן. אגב, הוא לא אוהב שבוכים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שבוכים.
הגמרא אומר שמזמור לתודה. תודה להשם על כל מה שיש. אם תודה על מה שיש עכשיו, אתה תקבל גם מה שאין לך. אבל אם אתה לא תדע להודות, אז גם כן לא תדע חס ושלום, לא תקבל אחר כך עוד. הגמרא נותן למי? למי שיודע להודות, למי שנותן. זה מה שאצל שרה אימן. ויהיו חיי שרה, היוותה את כל החיים שלה, 100 שנה, הייתה בת 100 כמו בת 20. למעלה חטא. ובת 20 כמו בת 7, ליופי. שואלים, מה פירוש בת 100 כמו בת 20 לחטא? מה? 100 שנה היא לא חטאה? איך אפשר שאדם לא יחטא? לא יחטא. אז איך יכול להיות? אומר לי, בת 100 כמו בת 20 שלא חטאה. אז אני אמרתי, לא, בת 20 כמו בת 7 שנים, שהיא ליופי. אז אני אמרתי, חטאה, יכול להיות, כל הנצדיק בארץ לא עשה, אבל מיד היא מתקנת, חזרה בתשובה בלילה, ומוחלת, וסולחת, אכול משרעיס והקנית אותי. אז זה נקרא כמו בת 20, שאין לה חטאים. אפילו שאדם חטא, ירד, נפל, אבל מיד תקום, אתה כאילו מחדש. אתה עומד על הרגליים מחדש, זה נקרא שאתה חי. בת 20 כמו בת 7 על יופי, מה הכוונה? מי יותר יפה? בת 20 או בת 7? בת 20. אז מה אתה אומר? בת 20 כמו בת 7 על יופי. אלא היא הייתה יפה מכל ארבע הנשים היפות בעולם, אבל היא לא הסתכלה על היופי כמו איזה דבר, כמו איזה עבודה זרה. לא עשתה מזה עכשיו, הלכה להציג את עצמה עכשיו ליפה בנשים וכל ה... לא, היא הסתכלה כאילו בת 7. משחקת כמו בחבל, מסתכלת כאילו, לא מעניין אותה, יופי, לא יופי. בת 20 כמו בת 7 על היופי. זאת אומרת, היא הסתכלה על העולם הזה כולו הבל הבלים. אז יופי, אז זאת היופי. אז בגלל זה עכשיו היא תלך ותתחיל להיות המלכת היופי של אנגליה, ותתחיל למשוך אנשים. לא הסתכלה על כל היופי שלה. זה המעלה הגדולה של הצניעות שהייתה בשרה אימנו, ועל החיים הטובים שהשם נתן לה, ושהשם, ברוך השם, זיכה אותה. מה זה ברוך השם? בזכותה יש לנו היום את יצחק אבינו. על מה? על האמונה שלה, ועל החדרת האמונה שהכניסה ביצחק, עד כדי כך שהיה מוכן לעקוד את עצמו, לעשות רצון השם. ועד היום אנחנו זוכרים, הקדוש ברוך הוא זוכר לנו את עקדת יצחק ומוחה לנו על כל העוונות. זה הכוח של שרה אימנו.